אז טל כרמל, זה באמת, אין לי כל כך, הלא נורמלי זה ממש עדין. ואני אשמח כמובן שהוא יספר, כי ניתן איזושהי הקדמה שטל החליט לרוץ 50 מרתונים לכבוד גיל 50. כל אחד והאקסטרים שלו. זהו, אני כרגע באמצע פרויקט שנקרא משבר גיל ה-40 שלי, ואני תוהל האם זהו משבר גיל ה-50 שלך. לא הייתי קורא לזה משבר. החלטתי שבשנה בין גיל 49 לגיל 50 אני ארוץ 50 מרתונים. מתוך אתגר, סתם משהו שהתבשל אצלי איזושהי תקופה. בוא נתחיל מהרקע, כמה מרתונים רצת עד היום? וואו, לא יודע. לא סופר? לא. אבל הרבה מעל 5, אני... מעל 5, חלק מהם בכלל במסגרת תחרויות של איש ברזל, חלק אולטרה מרתונים, זאת אומרת, יש לי עומק של בערך 15 שנים כספורטאי סיבולת. ואומרים שהרי ממרתון שאתה רץ תחרותי, לא בחאווה, לוקח שבועות רבים להתאושש. עשית פה איזשהו חישוב עם עצמך, נכון. כמה תצטרך כדי להספיק בשנה להרים 50 חתך? קודם כל, 50 מרתונים בשנה, בגלל שיש 52 שבועות, אז כמעט כל שבוע. עד היום יצא לי אחת לשבוע. היו לי פעמיים פלטות שככה נאלצתי לעצור את המרתון, והשלמתי את זה בשבועות מאוחרים יותר, שני מרתונים בשבוע. כן, לקחתי את זה בחשבון. הריצה שלי היא ריצה בקצבים שהם לי איטיים. זאת אומרת, הם מאפשרים לי להתאושש בצורה נאותה, אני נח כמו שצריך, אני אוכל מה שאנחנו קוראים קצב דיבור. לא 4 דקות לקילומטר. את האחרון שלי סיימתי על 4.30. אבל שנייה, רגע, שנייה, להסביר לצופים שבסוף ה-4 דקות או 5 דקות זה משתנה לכל בן אדם בהתאם לנקודת פתיחה שלו, ואני מניחה שמה שאתה רץ זה מה שנקרא זון 2, קצב דיבור, משהו שאתה יכול להחזיק אותו כל שבוע. אז מה שתפס... זה עדיין לא קייטנה, אבל... לא קייטנה, לא קייטנה. אבל אני חושב שבא, כאילו, אני עכשיו לפני המרתון ה-22 שלי. מלא. רק בסשן הזה, כן? לא בכללי בחיים, רק בפרויקט 50. כן, מתחילת האתגר. ואני יכול להגיד שהגוף שלי מחזיק יופי. אני חושב שה... פוטפוטפו, ניתן את כל ה... כן, כן. העניין המנטלי עכשיו הוא הרבה יותר משמעותי והרבה יותר דומיננטי מהאתגר הפיזי. כמו תמיד. כן. מה שתפס לי את העין זה שראיתי שהם פרסמו שאת מרתון 17, שבעצם הוא דילג עליו, הוא אומר שקורא ב-22, מרתון 17 כרגע דולג, והוא יקרה בראשון לשביעי, והוא היה לי זכרה של טליה שואן. טליה שואן היא ילדה שנפטרה לפני גיל 17 מסרטן, ואימא שלה התחילה לרוץ, זה הפכה גם להיות מאמנת ריצה מאוד מובילה, היא מספרת שהריצה הצילה לה את החיים. טליה בעצמה אמרה לי, שאלה את אימא שלה, כשהיא הייתה ממש חולה לקראת הסוף, מתי את יוצאת לרוץ? ילדה, פשוט ילדה מהממת, ואימא שלה גם אישה באמת מעוררת השראה, ופתאום ראיתי פוסט, וכשקורא לאנשים לבוא בעצם ללוות את טל, אז אימא של טליה פנתה אליך, כדי שאת מרתון 17 ירוצו לזכרה של טליה. ספר קצת על הקשר שנוצר באמת ביניכם. אחד, הנבואן של... מזון טכני לספורטאים, ואיפשהו במהלך בקהילה הזאת של הספורטאים נוצרים כל מיני קשרים בין אנשים, ומרב פנתה אליי לבוא ולהציג במרוץ שהיא עושה לזה. מי שרצה שם ברקע. נכון, מרב שואן. אז היא ביקשה ממני לבוא ולהציג בתחרות שהיא עושה לזכרה של טליה, ולאט לאט נוצר איזשהו קשר. ביקשה ממני בקשה שלא יכולתי לסרב לה, להקדיש לה את המרתון ה-17, מכיוון שהיא נפטרה לפני גיל 17. אז אמרתי לה בצורה הכי ברורה שאני, כאילו, אם את רצה 17 קילומטר בתוך המרתון ה-17, אז כאילו מלווה אותי ב-17 האחרונים, אז כמובן אני מסכים. ראיתי 300 אנשים באיבנט הזה בינתיים, אני מניחה שהצטרפו עוד, אז זה באמת גם הזדמנות להגיד לאנשים לבוא לרוץ איתך את המרתון 17, ולזכרה של טליה, ואיזה פרויקט מדהים. בעצם, אבל כל ה-50 שאתה מתכנן הם במסגרת כלשהי, או שחלקם אתה עושה גם עם עצמך ללא ליווי? את רובם אני עושה באופן עצמאי, כמובן שמרתונים רשמיים שיש בארץ אני משתתף בהם.
אבל גם בהקשר של המרתון ה-17 והחיבור למרב ותליה, בכלל את כל המרתונים, או לפחות את חלקם, אני מנסה לתת איזשהו ערך ולא לרוץ סתם 42.2 קילומטר, כי את זה אפשר לעשות. המשמעות הערכית של לתת משהו מעבר לריצה הוא מבחינתי מאוד חשוב. זה באמת, מאוד חשוב. באמת מהמם. אגב, ראית מישהו שעשה משהו דומה לשלך? שאבת השראה ממישהו? ה-50 לכבוד 50? לא, אני יודע או מכיר. הייתה גם כתבה בשבונג פעם על מישהו שעשה 50 תחרויות איש ברזל ב-50 ימים. זאת אומרת, יום אחרי יום. כאילו, אני כל פעם חושבת שמצאנו את צי הסיבולת, את צי האתגר, ואז מגיעים אנשים חדשים, אתגרים. לא יודע, אין לי מה לומר. תן עליך, ושיהיה המון בהצלחה. נלווה אותך עוד בהמשך, נראה איפה מגיע הקיר, אם בכלל, ואיך תעבור אותו. אין קיר. יפה. טל, תודה רבה. עד ה-50, תודה טל.